דעתי שמחון מהעבודה, לא? אולי אורית הייתה. שמחון ולפני כן, אבל היום זה יותר מושגים מדיניים, מפלגתיים, בכלל לא קשורים לתחום. ולמה הנושא הכלכלי? אתה אומר שהנושא הכלכלי הוא נורא משמעותי, אבל אנחנו שמנו לב שזה נושא שגם המפלגות פחות רוצות לדבר עליו. מה זה יעזור אם יתעלמו? עיקר היום שהחקלאות זה מזון שמייצרים. ואם מישהו לא יגן על זה, הנה שמעת רק לא מזמן, החקלאים ביקשו להעלות את מחירי החלב, הגיעו עד בית המשפט העליון, כשהאוצר התנגד וכפו עליו. זאת אומרת, יש כל הזמן ניגוד אינטרסים בין החקלאות לבין האוצר, וזה לא מה שצריך להיות. יש איזושהי מפלגה כיום שהיא לטובת החקלאים? אני לדעתי, ואני מנסה להיות אובייקטיבי, תמיד מפלגת העבודה על דורותיה, היה להם אינטרס לשמור על ההתיישבות ועל החקלאות. גם היום עם גבאי? היום זה פחות בולט כי הם לא בשלטון. גם דחקו, זה... גם דחקו בתוך המפלגה את הקיבוצים והמושבים. נכון, כמעט לא מדברים על זה. כמעט לא מדברים על זה, וזה חבל. פעם זה היה מאוד מאוד היסטורי, מסורתי, שמפלגת העבודה דאגה שאנשי התיישבות העובדת יהיה להם ייצוג הוגן גם במפלגה. היום בכלל לא. אין נציגות בכלל לתחום הזה. חבל. טוב, אני ממש מודה לך. תודה רבה.